מסכת בבא קמא דף עין ט, אנחנו מתחילים מהבסייעתא דשמיא בדף עין ח עמוד ב, שורה אחרונה למטה. תנו רבנן, אומרת הגמרא, גנב ונתן לאחר וטבח. עכשיו, מה הדין אם בן אדם הוא גנב ונתתי למישהו אחר שיתבח? מסביר הזה רשי, שאותו בן אדם שנתתי לו את זה, לא נתתי לו את זה במתנה, שהרי אם נתתי למתנה, אפילו אם לא טבח, אז הוא מחייב על הנתינה, אלא אני אמרתי, עשיתי אותו שליח לטביחה. אז גנב ונתן לאחר וטבח, השני טבח. גנב ונתן לאחר ומחר. הוא גנב ונתן את זה לאחר ומחר. או גנב והקדיש, הוא גנב את זה והקדיש. כל אלה גנב והקיף, כל אלה כמו שנראה, הם חייבים ארבעה וחמישה, כמו שנראה עוד רגע. גנב והקיף, הכוונה היא, הוא גנב את זה והקיף, מחר את זה באמנה, הכוונה, הוא לא קיבל כסף, ולא אמרתי, תהיה חייב לי כסף, אז זה שאני מחרתי לך את זה. גנב והחליף, הכוונה גנב, גנב את השור, והחליף את זה עם חמור של מישהו אחר. גנב ונתן במתנה, גם באותו דבר. גנב הוא פרה את חובו, שהוא בעצם הוא נתן את החוב שהוא חייך בגלל לפניכם. גנב הוא פרה בהיקפו, הכוונה, פרה בהיקפו, הכוונה היא שהם היו חייבים, הם היו חייבים, הייתי חייב להם הרבה כסף, נתתי את זה כדי להוריד את ההיקף. גנב ושלח סבלונות, כמובן שלח סבלונות לאשתו, או בבית חמיב, משלם תשלומי 4 ו-5. שואלת הגמרא, ואז הם משלם תשלומי 4 ו-5. שואלת הגמרא, מהי כמה שמענן? בשביל מה הבאת את הדבר הזה? אומרת הגמרא, שמועינן, רישא גנב ונתן לאחר וטבח. יש לי אחלה דבר עבירה, זאת אומרת, באמת מה שצריך להשמיע זה רישא, שאם אני גנבתי ונתתי לאחר וטבחתי, שבזה אנחנו יש לי אחלה דבר עבירה. ואף אגב, זה בכל התורה כולה יש לי אחלה דבר עבירה, ואפילו שבכל התורה כולה יש לי אחלה דבר עבירה, האחר יש לי אחלה דבר עבירה, מה הייתה, מה הטעם שיש לי אחלה דבר עבירה? כתוב ותבחו ומחרו, מה מחירה זה לא אפשר, זה לא על ידי אחר, אף תביחה, על ידי אחר מחייב. הכוונה היא כזאת. בא להגינו, כמו שלגבי מחירה, אני חייב למכור את זה למישהו אחר, אותו דבר גם לגבי התביחה, יכול להיות גם על ידי מישהו אחר, ומכאן אתה רואה לי מכאן, שיש שליח לדבר עבירה. אומרת הגמרא, והשמועין על סייפה, רצו ללמד את סייפה, גנב והקדיש. מה לי מכרו לאדיוט, מה לי מכרו לשמיים. הכוונה, גנב והקדיש, שהוא משלם 4 ו-5. למה? כי עצם ההקדש, זה העביר את זה מרשותי לרשותו, ואין הבדל בין אם נתתי את זה לשמיים, או בין נתתי את זה לבן אדם אחר, בין נתתי את זה לשמיים. ועכשיו בסייעתא דשמיא אנחנו מתחילים את המשנה הראשונה בדף ע"ט עמוד א'. אומרת הגמרא, גנב ברשות הבעלים וטבח ומכר חוץ מרשותם. זאת אומרת, בן אדם גנב ברשות הבעלים וטבח. מה הכוונה וטבח? הוא טבח את זה כשלכאורה הוא טבח את זה שהוא הוציא את זה מרשות הבעלים ומכר, או וטבח ומכר חוץ מרשותם. הכוונה, הוא גנב ברשות הבעלים ואחר כך עושה קניין וטבח ומכר חוץ מרשותם. או שגנב חוץ ברשותם, גנב חוץ ברשותם, וטבח ומכר ברשותם. הוא מרגיש בעל הבית, מגיע אליה, אחרי שהוא גנב להם, זה מגיע אליהם הביתה וטבח ומכר ברשותם. או שגנב וטבח ומכר חוץ ברשותם, או שהוא גנב, טבח ומכר חוץ ברשותם, משלם תשלומי 4 ו-5, זה אין בעיה, זה משלם תשלומי 4 ו-5, כי בעצם הוא קנה את זה לפני שהוא טבח ומכר. אבל גנב וטבח ומכר ברשותם. מה קורה אם אני גנבתי, וטבחתי ומכרתי ברשותם, הכוונה, ולא עשיתי בזה קניין, כמובן, לא עשיתי אגבה, כי אם הייתי עושה את האגבה, אז גם הייתי קונה את הפרה, אפילו ברשות השני. אומרת הגמרא, בזה אנחנו אומרים שהוא פטור, כי בעצם זה לא הגיע לרשותי לגמרי. ממשיכה על המשנה ואומרת, היה מושכו ויוצא, הוא מת ברשות הבעלים, פטור. מה זה היה מושכו ויצא? הכוונה היא כזאת. היה מושכו ויוצא. הוא היה מושך אותו כדי להוציא אותה החוצה. הוא מת ברשות הבעלים. הפרה מת ברשות הבעלים. הגביעו או הציעו מרשות הבעלים, ומת, אם הוא הגביע אותו, או הוציא אותו, סליחה, אז אם הוא היה מושכו ויוצא ומת ברשות הבעלים, אז באמת הוא פטור. למה? כי הוא מת ברשות הבעלים. אבל מה הדין אם הגביעו או הציעו מרשות הבעלים ומת? חייב. למה? כי הוא כבר הוציא את זה החוצה, ורק אז הוא יהיה חייב. אומרת הגמרא, נתן לבכורות בנו, או לבעל חוב. לבכורות בנו, מסביר על זה רש"י, מה הכוונה, הבעלים לתות בחורות בו? הכוונה לכהן בחמש שלהם של פדיון הבן. אבל אלישנה אחרינה, וככה מראה שזה יותר, הוא נתן אותו הגנב לבחורות בנו. הכוונה היא כזאת, אני אומר לך, קח את הפרה שלי בשביל הבחור של הבן שלי. ואיפה הפרה? זה לא הפרה שלי, הפרה של מישהו אחר. ואתה באת למקום, לחצר שלו, ולקחת את זה. פשוט לקחת את זה, לא... או איך אומר רשי? נתנו גנב לבחורות בנו, ונתנו לו שם במקום שגנבו, לשומר חינם ולשואל אותו דבר גם כן, אומר לו, תביא את זה משם, ובאמת שם זה הבעלים, והם באים ולוקחים את זה ממני. אז נתן לבחורות בנו או לבעל חוב, או שהוא נתן את זה לבעל חוב או לשומר חינם, לשואל נושא שכר ולסוחר, והיה מושכו ומת ברשות הבעלים, פטור. אם הוא משך את זה ומת ברשות הבעלים, פטור. אבל הגביעו שיוצא מרשות הבעלים, הוא מת, חייב. אם הוא הגביע את זה והוציא את זה ברשות הבעלים, חייב. מי חייב כאן? כמו שאנחנו למדנו, חייב כאן הגנב ולא חייב השליח. שואלת הגמרא, באי המימר.
תקנו משיכה בשומרים או לא. מסביר אז רש"י ואומר, מה הכוונה לגבי תקנו משיכה בשומרים? הכוונה היא, אנחנו רוצים שהשומר לא יתחייב עד שימשוך. זאת אומרת, שאם אני אמרתי, כן, אני אהיה שומר בשבילך, עדיין אני לא מחייב עד שימשוך. כך אומר שיטת רש"י הקדוש. אבל תוספות אומר, זה ודאי שאין דבר כזה הסכמה שיכולה להסכים. אלא ודאי מדובר שהשומר משך. אלא, אומר רי, שמדובר כאן, שואל וסוחר, אם יכולים לשאיל ומזכיר למהד הרבה, אפילו משך עד שיתחיל במלאכה או לא. זאת אומרת ככה, אני באמת משכתי את זה. האם המשיכה הזאת מחייבת אותי, או אני צריך להתחיל במלאכה? אם אני אומר, אתה יודע מה? אני לא רוצה להשתמש בזה. ומשכתי, וכבר משכתי את זה. האם זה שלי או לא נקרא שלי? אומרת הגמרא, אבי אמר, תקנו משיכה בשומרים או לא. אומרת הגמרא, אמרה אבי אמר. אומר אבי אמר ככה. תשמה כתוב, נתנו לבחורות בנו או לבעל חובו. ראינו במשנה, אם נתן את זה לבחורות בנו, כמו שאנחנו אמרנו, אמרנו שילך למקום לקחת את זה לבחורות בנו או לבעל חובו, לשומר חינם ולשואל, נושא שכר וסוחר. היה מושכו ויוצא ומת ברשות הבעלים פטור. אם הוא מת ברשות הבעלים הוא פטור. מה אליו? שומר. הכוונה מי משך את זה? השומר. ובכל אופן תורה שהבעלים פוטר. שמע מינה תקנו משיכה בשומרים. ושמע מינה, תקנו משיכה בשומרים. זאת אומרת, מכאן ראיה מפורשת שתקנו משיכה בשומרים. אומרת הגמרא, אמר לי לא, גנב. מדובר שהגנב משך את זה. שואלת הגמרא, ועכשיו, מה זה הגנב? מדובר ככה. בהתחלה אנחנו אמרנו, אם היה מושכו שומר ומת חייב, כי הוא גונב במשיכת שומר. הוא אומר, לא, לא, מדובר כרגע לגבי הגנב. וזה מה שהוא אמר. נתן בעל הבית לבחורות בנו, ובא גנב לגונבו משם, והיה משכה ויוצא, אז זה מדובר. אומרת הגמרא, לא, גנב, התנא לרישא, אומרת הגמרא, ברישא כבר ראינו לגבי גנב, אומרת הגמרא, תנא גנב שגנב בבית בעלים, ותנא גנב שגנב בבית שומר. יש שתי סוגי גנבים, יש גנב אחד שגנב בבית בעלים, ויש גנב אחד שגנב בבית שומר. שואלת הגמרא, אמר לרב אשי, לא תתחיה, מה לי גנב שגנב בבית בעלים? מה לי גנב שגנב בבית שומר? מה לי גנב שגנב בבית בעלים? אומר רש"י, מה אתה דוחה את הדבר? מה אתה מחלק את זה? מה ההבדל בין אם הגנב גנב בבית בעלים או גנב בבית של השומר? אלא לב שומר, אלא מדובר שם לגבי שומר. ושמע מינה, תקנו משיכה בשומרים, שמע מינה, ושמע מינה, שתקנו משיכה בשומרים, שמע מינה. ומאיפה לומדים את זה? עוד הפעם, שהוא אמר, כמו שאנחנו אמרנו, שנתנו לבחורות בנו או לבעל חובו, לשומר חינם שואל נושא שכר ולסוחר, היה מושכו ויוצא ומת ברשות הבעלים פטור, והיא מוציא את זה החוצה, יהיה חייב. בסדר? עד כאן שלב ראשון. אומרת הגמרא, איתנו אמר נמי אמר רבי אלעזר, כדי שתקנו משיכה בלקוחות, כך תקנו משיכה בשומרים. אומר רבי אלעזר, כמו שתקנו משיכה בלקוחות, כך תקנו משיכה בשומרים. תני נמי אחי, הברייתא אומרת, כדי שתקנו משיכה בלקוחות, כך תקנו משיכה בשומרים. למה הבאנו את התני נמי אחי? אומרת הגמרא, נראה את ההמשך. וכשם שהקרקע נקנית בכסף בשטר וחזקה, כמו שלגבי קרקע נקנית בכסף שטר וחזקה, כך שכירות נקנית בכסף שטר וחזקה. כך שכירות גם כן נקנית בכסף שטר וחזקה, ומיד הגמרא שואלת שכירות למאי. על איזה שכירות אתה מדבר כאן? אומרת, והגמרא מסבירה. אילי מה אם נאמר שכירות דמטלטלים, הכוונה שאני הזכרתי לך את הכלים שלי, אומרת הגמרא, מטלטל לבני שטר ענינו, וכי יש שטר על גבי מטלטלים. מסביר הזה רש"י, הרי לא נקנו מטלטלים רק במשיכה, כמו שהגמרא בקודשין דווקא ו' עמוד א' אומרת. וגם כן תרצה להגיד לי שהם נקנים מכסף לגבי קיבול למי שפרה, אבל בשטר לא נקנו מידה דברים באלמנינו. זאת אומרת, מי הוא בשטר לא מקנו מידה? כמו שאנחנו אמרנו, דברים אין בהם משום חסרי אמנה בדבר כזה. אומרת הגמרא, אמר רב חיסדא שכירות הקרקע. אומר רב חיסדא, כמו שקונים את הקרקע, אותו דבר שכירות של קרקע יכול להיות רק על ידי שטר. אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר, ראו שהתמין בחורשין וטבח ומחר, משלם תשלומי 4 ו-5. אני ראית בן אדם שנטמן ביער לגנוב בהמות שרואות שמה, ואז פתאום אתה רואה שטבח ומחר, משלם תשלומי 4 ו-5. שואלת הגמרא, אמי הלא משך. הרי אם אתה, מה זה בחורשין? חורשין זה נמצא ברשות של הבעלים, נכון? אומר רש"י שנטמן ביער לגנוב את זה, אומרת הגמרא, הלא משך. אמר רב חיסדא שהיא קישה במקל, הוא דחף אותה במקל והלכה בגללו. אמרה, וכיוון דרוש לגזלנו, אומרת הגמרא, למה אתה אומר שהם שלם 4 ו-5? 4 ו-5 מי משלם? גנב, לא גזלן. וכאן הוא עושה את זה באור יום, הרי הוא גזלן. אומרת הגמרא, כיוון דה מתמרה מי הוא גנב? לא, הוא נקרא גנב. למה? כי אתה רואה שהוא מתחבא, שהוא מגיע לשם בחווה. אומרת הגמרא, ואלה גזלן, איך ידע? מה זה נקרא גזלן? אמר רבא, בואו, גון בניה בן יהודה. מה זה גזלן? בניה בן יהודה, שנאמר, ויגזול את החנית מיד המצרי ויהרגהו בחניתו. הוא לקח את החנית מיד המצרי והרג אותו בחניתו. רב יוחנן אומר, כגון בעלי שכם. אומר רבי יוחנן, כמו שראינו לגבי בעלי שכם, שנאמר, וישימו לו בעלי שכם מערבים. זה שופטים מהם. וישימו בעלי שכם מערבים על ראש הערים, ויגזלו את כל אשר יעבור עליהם בדרך.
זאת אומרת שבעצם בעלי שרם הם שמו מערבים וגזלו את כל מה שבדרך. שואלת הגמרא מיד, ורב אבהו, מה הייתה ולא אמר מהי? למה רב אבהו לא אמר שלומדים את זה מהגזלה שבאה לשכם? אמר לחכי ודמתמרי את מורה, לא גזלננינו, מכיוון שהם מתחבאים, הם לא גזלנים, הם גנבים ממש. אומרת הגמרא, רבי יוחנן אומר לך, הרי הם התחבאו. אומרת הגמרא, לא, אל תגמתמרי, דלא נחזיני אינשה ונירוק מינו. למה הם מתחבאים? שאנשים לא יראו אותם ויברחו מהם. אומרת הגמרא, שאלו תלמידיו את רבי יוחנן בן זכאי, במה החמירה התורה בגנב יותר מבגזלן? שאלו את תלמידיו של רבי יוחנן בן זכאי, למה התורה החמירה בגנב יותר מבגזלן? אמר להם, זה ישווה כבוד עבד לכבוד קונו, וזה לא ישווה כבוד עבד לכבוד קונו. הכוונה היא כזאת. גנב לא מפחד לא מהקדוש ברוך הוא, לא מבני אדם. מה שאין כגזלן מפחד מבני אדם, ולא מפחד מהקדוש ברוך הוא, ולכן אנחנו מקפידים עליו יותר. כביכול, עשה עין אימתה כאילו אינה רואה, ואוזן של מטה כאילו אינו שומעת. הכוונה היא כזאת, במקרה כזה, זה בן אדם עושה את העין של הקדוש ברוך הוא של מטה, כאילו לא רע ולא שומעת, שנאמר, הוי המעמיקים מהשם להסתיר עצה, והיה במחשך מעשיהם. אז בעצם הם מעמיקים מהשם להסתיר עצה, והיה במחשך מעשיהם, כאילו הם עושים את זה בשקט. וכתיב, ויאמרו, לא יראה ולא יבין אלוקי יעקב, כאילו הקדוש ברוך הוא לא רואה. וכתיב, כי אמרו, עזב השם את הארץ ואין השם רואה. אומרת הגמרא, אז אם כן, כביכול, הם מזלזלים בקדוש ברוך הוא כלפי בני אדם, ולכן אנחנו גוזרים על הגנב כפל יותר מהגזלן. אומרת הגמרא, אמר רב מאיר, משלו משל משום רבן גמליאל, למה הדבר דומה לשני בני אדם שהיו בעיר ועשו משתה? אחד זימן את בני העיר ולא זימן את בני המלך, ואחד לא זימן את בני העיר ולא זימן את בני המלך. שני אנשים עשו משתה, אחד לא זימן לא את בני העיר ולא את המלך, אחד זימן את בני העיר ולא זימן את בני המלך. איזה מהן עונשו מרובה? ואומר, זה שזימן את בני העיר ולא זימן את בני המלך. זה שזימן את בני העיר ולא זימן את בני המלך, הוא מראה כאן זלזול גמור לגבי המלך. אומרת הגמרא, אמר רבי מאיר, בואו ראה כמה גדול כוח של מלאכה. שור שביטלו ממלאכתו, 5. זה שלא ביטלו ממלאכתו, 4. הרי שור ביטלת אותו ממלאכתו, אז אתה משלם 5. זה לא ביטלת ממלאכתו, 4. ואז זה אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן בן זכאי, עוד טעם, בואו ראה, למה? כמה גדול כבוד הבריות? שור שהלך ברגליו 5, שור שהלך ברגליים שלו 5, זה שרכיבו על כתפיו, כמה? אומרת הגמרא, ב-4, 4 בדיוק. אומרת המשנה, בוא נראה קטע של המשנה עד הגמרא בסייעתא דשמיא. אומרת המשנה, אין מגדלים בהמה דקה בארץ ישראל. לא מגדלים בהמה דקה בארץ ישראל, למה? בכן, יש כאן מצוות יישוב ארץ ישראל, שהם בעצם מעבירים את השדות, וכל שדות ארץ ישראל סמם שייכים לישראל. אומרת הגמרא, אבל מגדלים בסוריה, אבל בסוריה כן אפשר לגדל, ואז במקרה כזה בן אדם גידל את זה בסוריה בארם צובה שערי דוד כבש אותה, כמו שאנחנו אמרנו זה לא נקרא כיבוש, וזה כמו חוץ לארץ. בחוץ לארץ זה מותר לגדל שאינו חיישין אל יישוב, ואם השדות יפסדו אז ישלם את זה וגמרנו. אומרת הגמרא, ובמדברות של ארץ ישראל גם אפשר, מכיוון שבמדברות של ארץ ישראל אין בעיה לגדל כל מיני דברים, כי זה לא יזיק לשדות, כי אין שם שדות. אין מגלים תרנגולים בירושלים מפני הקודשים. הכוונה, לא מגלים תרנגולים בירושלים מפני הקודשים. למה? בן אדם, ישראל אוכל שם בשר שלמים, ותודה ומעשר, והתרנגול מנקר בהשפע, ויכול לקחת דבר שהוא תמה, איזה עצם שהוא תמה, שזה כסעורה, והוא ייגע בזה בקודשי, ולכן לא מגלים תרנגולים בירושלים מפני הקודשים. ולא כהנים בארץ ישראל מפני הטהרות. גם כהנים בארץ ישראל לא מפני הטהרות, שהכהן הרי צריך לאכול טהרות, והם יהיו צריכים לאכול טהרות, והתרנגולת עלולה לגוע בזה ביחד עם עצב שבשפה שלה, זה בעיה. אין מגדלים חזירים בכל מקום. אומרת הגמרא שחזירים לא מגדלים בכל מקום, הם מרבים את הטינופת בעם ישראל. ממשיכה עליו גם אומרת, לא יגדל אדם את הכלב, אלא אם כן היה קשור בשלשלת. הכוונה היא, את הכלב לא יגדל, מכיוון שהכלב הוא נושך ומנבח, ואישה יכולה להפיל מיראתו. נראה את זה לכמה בדף ג' עמוד א'. אין פורסים נישובים ליונים, אלא אם כן היה רחוק מן היישוב 30 ריס. הכוונה, אי אפשר לפרוס נישובים, הכוונה היא דברים לצוד בזה את היונים, אלא אם כן זה היה גדול מן היישוב 30 ריס. 30 ריס בעצם זה 4 מילים. אומרת הגמרא תנו רבנן, הם מגדלים בהמה דקה בארץ ישראל. אבל מגדלים בחורשים שבארץ ישראל. חורשים זה הכוונה כל מיני שדות כאלה קטנות ביערות, כמו שאנחנו אמרנו ביער. אומרת הגמרא בסוריה אפילו ביישוב. ואין צריך לומר בחוץ לארץ. בסוריה אפילו ביישוב אפשר לגדל, כי שם לא גזרו משום יישוב סוריה, אף על פי שזה חלק זה כיבוש יחיד של ארץ ישראל. ואין צריך להגיד בחוץ לארץ, ודאי שאפשר לגדל. אומרת הגמרא תנא, העיד אחרי מגדלים בהמה דקה בארץ ישראל, אבל מגדלים במדבר שביהודה. זאת אומרת, אי אפשר לגדל בהמה דקה בארץ ישראל, אבל אפשר לגדל במדבר שביהודה. ובמדבר שבספר,
אומרת הגמרא, גם כן אפשר לגדל במדבר שבספר, הכוונה שחוץ חוץ לעיר, שבספר אקו, ואף על פי שבספר אקו, הכוונה בקצה של אקו, קרוב לחוץ לארץ. ואף על פי שאמרו הם מגדלים בהמה דקה, אבל מגדלים בהמה גסה, זאת אומרת, אף על פי שאמרו שלא מגדלים בהמה דקה, אבל בהמה גסה כן מגדלים. למה? לפי שהם גוזרים גזרה לציבור, אלא אם כן רוב הציבור יכולים לעמוד בה. אומרת הגמרא ככה, אתה לא יכול לגזור על הציבור, אלא אם כן רוב הציבור יכול לעמוד בה. בגמרא מסבירה. בהמה דקה אפשר להביא מחוץ לארץ, בהמה גסה אי אפשר להביא מחוץ לארץ. לגבי בהמה דקה, אתה רוצה לאכול בשר, תביא מחוץ לארץ. מקסימום יום יום, לא תאכל בשר, מה שכן בהמה גסה, כל פעם אתה רוצה לעשות מלאכה, אתה צריך להביא מחוץ לארץ, אי אפשר. ואף על פי שאמרו, אין מגדלים בהמה דקה, אבל משה הוא קודם לרגע 30 יום. וקודם משתה בנו 30 יום. הכוונה היא, בהמה דקה אי אפשר לגדל, אבל אם אתה עושה, יש לך משתה לבן שלך, או שאתה מגיע קודם לרגל, 30 יום לפני כן, מותר כבר להביא את הבהמות האלה. ובלבד שלא ישה את האחרונים 30 יום. הכוונה היא כזאת, שאת האחרונים, הכוונה, אני אגיד ככה, אני קניתי 30 יום 10 כבשים, אחר כך 25 יום קניתי עוד 10 כבשים, אז הם האחרונים, יש לי לחכות עוד 5 ימים אחרי החג. הוא אומר, לא, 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 אין דבר כזה. כולם עד החג צריכים לשחוט את כולם. בסל כדעת החמין ידי נפק לרגל מיקי זבנה, עד השתעקתי לא מלו לתלתין ימים, זאת אומרת, מהרגע שקניתי את זה עד שהגיע הרגל, עדיין לא מלו תלתין ימים. אומרת הגמרא, לא נעים התלתין משרשרי להווה, הקהל לשויה, זאת אומרת, לא נגיד ש30 זה מה שיתיר לו להשות את זה, אלא כיוון נפק לרגל לא מבא אלה לשויה, מכיוון שיצא הרגל, אסור לו להשאיר את זה יותר, אפילו אם זה יש פחות מ30 יום. אומרת הגמרא, והטבח שלקח ושוחט, לוקח ושוהה, ובלבד שלא ישה עגונה שבהם 30 יום. לגבי הטבח, הכוונה, מי שמקבץ את הבהמות ליום השוק, אז הוא לוקח ושוחט, הוא לוקח ושוהה עד יום השוק 30 יום למקחו, אבל בלבד שלא ישה את העגונה, הכוונת מה שמאוחרת, 30 יום אחר הפגנה סמוך ליום השוק, שלא ישה אותם לאחר 30 יום, להשלים 30 יום למקחה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.